כנס. לא, זה לא טוב, צריך למחוא כפיים. יכול אותך בלי מהלך! יואו. יאללה, לך על זה. אין ברירה, זה ככה. נו. תכף זה יתנתק. מישהו פורט עליי מישהו פורט עליי אם היה עובד האורות. שמתחשק פלרטט, אני פוצע דואט, גם אם זה טריק קוורטט, זה לא מפריע. המשבצות לבן, אשכול בשל, שולחן שנייה, והגסים סזם, וגם סנגריה. צא עכשיו, מעשן, תיעלם.